שלום לכולם, וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ שלי יונתן. ועכשיו אני הבטחתי לכם שביום השלישי אנחנו נשחק אוקיי, אז בוא נתחיל. יש משהו חדש של בובסוג. גם לקבל את סקווידווי, אבל זה עולה כסף. תהיה לכם ממש לקנות משהו פרי חדש. יש לי עוד אחד. ייי, קיבלתי עוד. אוקיי, נתחיל לשחק, יש לי מלא חדש. חדש של בובספוג. אוקיי, נתחיל. כאילו, הוא בסדר, אבל יש לי רק אחד איתם האלו. טוב, נצח. כיף, רק לכולם. לא, זה נורא לי. נחזור. פשוט רק לסמת את כולם. אוי, לא, כדודה את זה. חזר לתופס אותם. רק שעל זה אני בואו נחזור. מי זה? טוב, יא טוב מה, אני יודעת. יש. כאן, זהו, נגמר מופק. האמת היא שהחלפתי טלפון, כל המילים עברו לי. עכשיו אני אמשיך את הסרטון הזה במשחק אחר ונרגע אצלי נחת. Judges.
כיף שהיינו בכמה דקות רגועות למקסימות. תודה מאוד, הצלחתי 3 כוכבים ואני בדרך לשיר הבא. עכשיו, אם אתם זוכרים, אני השתכתי לכם עוד שיר.